יש לו מעט טענות על זה שהאווירה הציבורית, כל מיני דברים כמו למשל התמיכה שלך בעבר באלור עזריה, שהיד קלה מדי על ההגה, על ההדק. התייחסותך לעניין הזה. אין לזה שום קשר. אני חושב שצריך, חסר לנו מחבלים. אבל מצד שני, מדובר במקרה טרגי מצער, הנסיבות שלו נבדקות. אני דיברתי עם משפחת קסטן. דיברתי את כאבי על הטרגדיה, את העצב הכל כך גדול. יש מי שמנסה לנצל את המקרה שלהם כדי להגיד, הנה המדיניות של בן גביר לגבי הנשקים, זה בדיוק הפוך. קסטלמן הציל חיים בזכות נשק שניתן לו על ידי המשרד לביטחון לאומי. זה בדיוק הפוך ממה שמנסים לטעון. אבל זה לא היה זה, זה היה לקריאות של היד הקלה על ההדק והרצון להרוג מחבלים בזירה. אולי זה משהו שככה יותר, שגרם ליד קלה מדי על ההדק. אני חושב שצריך באמת באמת להפריד ולהבדיל. רצון להרוג מחבלים בזירה הוא רצון של כולנו, וקסטלמן שמקום דמו. קסטלמן הגיבור, הוא בא כדי לפגוע במחבלים. לכן לא צריך לשפוך את התינוק עם המים. ואני חושב שלהפך המדיניות שלי, וגם האמירות שלי, כן, שצריך לפגוע במחבלים, זה דבר מאוד מאוד חשוב. כשלעצמי אני חושב שצריך עוד דבר, וזה חוק עונש מוות למחבלים, כי זה ייתן בצורה הרמטית גם את האפשרות לחסל אותם בזירה, אבל גם את האפשרות של מחבל שיוצא חי מהזירה, שיחוסל לאחר מכן בבית משפט. תודה רבה.